הליקופטר. כלי ממריא נחית בעל יכולת נחיתה פנטסטית. יכול לרדת לנחיתה על כל משטח. מאז ומתמיד אין עוצ'ים בצהל פצוע, אלא מטפלים ודואגים להעברתו המהירה לעורף לשם טיפול רפואי. בשדה התעופה ממנו ממריאים אותן ציפורים קטנות, שהייתי היום. גבוה ובולט מעל כל המבנים בשדה, נמצא מגדל הפיקוח. צוותים עומדים מוכנים על יד ההליקופטרים, כולל צוות רפואי ולוחמים, ועם קבלת הודעה, תוך שניות ספורות הם באוויר בכיוון לנקודה הנכונה. הדגש מושם על המהירות. פינוי מהיר ככל האפשר. וזה מתחיל משדה התעופה. ברגע שמתקבלת ההודעה, אנחנו מצלצלים בפעמון האזעקה, ואז הצוות שנקבע רץ למטוסו, ומיד הוא יוצא לכיוון שנאמר לו, או למקום שנאמר לו. הוא מקים כוח עם אנשי הקרקע, נוחת, לוקח פצועים במידה ומדובר בפצועים, ומשם הוא יוצא לבית החולים בהתאם לראות הרופא. אחרי שהוא נוחת בבית החולים ומפנה את הפצועים, אז הוא חוזר לכאן, ומוכן מיד להזנקה נוספת במידת הצורך. בקשר מודיעים כי יש נפגעים, ואות הזינוק לחילוץ ניתן. הצוות עולה במהירות, מתארגן בתוך המסוק, וגם הוא מוכן לתזוזה. והמנוע נע יותר מהר ויותר מהר ויותר מהר. תדרוך אחרון, חימום. ונראה כי בכל רגע הוא ישעט כלפי מעלה. והנה הוא עולה. המסוק עלה, חלפה חצי שעה, והוא חוזר. שלחו אותנו לפנות נפגעים מהרמה. והגענו לשם. וזה היה אזור קצת קשה, אני מבין שבאו מיגים היום. וגרמו בעיות שם. אני באתי עם עוד הליקופטר ונחתנו. זה היה שטח קצת קשה להוציא אותם, אבל הייתה דרישה, אז נחתנו. ההליקופטר אינו כלי התקפי ויכולת ההגנה שלו מועטת. לפיכך הוא פגיע מאוד, אם כי משימתו אינה תקיפת מטרות אלא פינוי. על אף טיסתו נמוכה מעל הקרקע, משמש הוא מטרה לתותחי נונמן ולטילים. כן, הייתי בדרך לקונטרה לפנות נפגעים מול בלילה. ופתאום ירו עלינו טיל, כנראה SA-6. אני מניח, והתחמקנו ממנו, והוא התפוצץ באוויר, והמשכנו לריזור, והגענו ככה לנקודה, ובנקודה עצמה לא הייתה בעיה. אז חזרנו גם בגובה נמוך, ואחרי זה זה הלך בסדר. צוות רפואי מוכן תמיד וברשותו רופא. הצוות העומד כעת באיקון הינו צוותו של פולי. על הקרקע, אחרונות אחרונות לפני הריצה למסוק. אני מוודא את יד הטיסה שלנו ואת מספר הפצועים. מכין את הציוד הדרוש כדי לטפל בהם. ברגע שאנחנו נוחתים בשטח, אני יורד מהמסוק, מתקשר בדרך כלל לרופא של כוחות הקרקע, מוודא את מספר הפצועים, סוג הפציעה, מצבם. לפני המסע למטוס אני עובר ובודק כל פצוע, בעיקר מוודא שהוא נושם היטב ושהעירוי התוך-ורידי שלו פועל. לאחר מכן מעמיסים את הפצועים לפי סדר מסוים על המטוס, ובמשך הטיסה אנחנו ממשיכים להשגיח למצב הכללי שלהם, נותנים כמויות רבות של נוזלים מתוך הוריד, במידת הצורך מתקנים אירועים ומתקנים אירועים תוך ורידים חדשים. במקרה שצריך לבצע פעולות החייה, אנחנו מסוגלים לבצע אותה, כמו חיתוך קנה או הכנסת צינור לתוך הקנה והנשמה. במסוק מסוגל הצוות הרפואי אפילו לנתח, ובמלחמה זו כבר קרו מקרים כאלה. אמנם, זהו הצד הפחות סימפטי של המלחמה, נפגעים, אך אי אפשר להתעלם ממנו, אלא לסמוך ידינו על אלה הדואגים לכך, שאלה שנפצעו יקבלו את הטיפול במהירות וביעילות.